מקבלים את השורות לתוך הראש כמו מכות בושידו. איזי על המיקרופון, ג'וזף על הדו רמי פה סול לה סי דו. מחובר למוזיקה מחבל הטבור, מספר את הסיפור על הדיבור, מסדר את הגימור, מחבר מאזינים אל השידור. המרצה של השיעור זאת מלחמת השחרור. רק כמו בני, ענק כמו דני, שחק את המשחק בקטע הטרוגני. ראפ בגני, אז הנני עם שיט שאף אחד פה לא ייקח ממני. איך הוא שם מהר, וואו איזה יופי. כאילו לבד בין אמיתי לבלופי, הכל בראש וכשאין בו דופי, משאיר טעם שלו כמו סוכריה של טופי. ואז ננוח וניקח נשימה, נמשיך עם זה באיזי. מי זה? הנשמה. מגשים את המטרות מתוך הרשימה, כי נולדתי